כן, יונתן. 1914. יפה מאוד. ומי יודע מתי הייתה מלחמת העולם השנייה? בוא נראה. שרית. 1939. יפה. ומי יודע מתי הייתה הכרזת מגילת העצמאות? בוא נראה מי יענה לנו. בוא נראה מי רוצה לענות. אני בוחרת את... תלמה. לא, נו מה? קדימה, מה התשובה? המורה, אני לא הצבעתי. אז תעני, זה 10% מהציון שלך. ברצינות?